כתוב בזכות נשים צדקניות נגאלו ישראל, ובזכות נשים צדקניות עתידין להיגאל. נשאלת השאלה, מה היה צדקתן של אותן נשים שבזכותן נגאלנו? אומר הזוהר הקדוש, שהם לא עשו הפלות ולא השתמשו באמצעי מניעה. זה הזכות. מה הכוונה? מי חייב במצוות פריה ורבייה, הגבר או האישה? הגבר. האישה פטורה. מה עשה פרעה הרשע? הפך את התפקידים. לגבר נתן את התפקיד של האישה, ולאישה נתן את התפקיד של הגבר. מי שרד את העניינים? הנשים. הגברים קרסו. תן לגבר לטפל ב3, 5, 7 ילדים, הוא קופץ מקומה שביעית. אז הם קרסו הראשונים. הנשים החזיקו מעמד. לא רק שהחזיקו מעמד, אחרי שהם סיימו את עבודתם הקשה, כתוב שהיו הולכות ומאכילות את בעליהם דגים כדי שיפרו וירבו, ומפתות אותם כדי שיביאו ילדים. כאשר, שימו לב, יש את הגזרה של כל הבן הילוד, היאורה תשליחו. זאת אומרת שהיא הולכת להביא ילדים, שהיא יודעת שהם הולכים חלילה לאבדון. אז בשביל מה את רוצה להיכנס להיריון? הילדים ילכו לפח כמו שאומרים. היה להם אמונה וביטחון, שמה שהקדוש ברוך הוא אומר עושים, לא שואלים שאלות. הקדוש ברוך הוא ציווה פריה ורבייה, אנחנו נעשה את מה שאנחנו יכולות לעשות. אבל אתם לא מצוות, ואף על פי כן, עשו מסירות נפש. אז הקדוש ברוך הוא נתן להם פרס. תגביאו שם אז הקדוש ברוך הוא נתן להם פרס. מה הפרס שהוא נתן להם?